Paul. Ah, Joanita le bota. ואז הם מסתכלים על זה, ואז בסדר. ולא ביקשו ממני של הבנק. עוד שאלה, שהיא כזאת, כאילו אני אענה להם שיש לי שם קובעים, אבל זה לא בהכרח שאני נוסעת עליהם, אני פותחת מלון ואין לי משהו מסוים שאני נוסעת איתם. אתה היית חייב לציין איזה מישהו שמכיר אותך? חשבתי שאני נוסע אני נסעתי לכנס. ורשמתי את הכתובת של הכנס, אבל אשתי שהם נסעו לחו"ל, היא והבת נסעו לחו"ל, אז גם כן היא באה, הכנו בימי הבת. ואם נניח אומרים עוד פעם לבוא, זה עוד פעם לשנה? זה יכול להיות, כן? לא. הקשרים פעם אחת, אבל יכול להיות לטרטר. אבל כל בן אדם צריך לשלם את הבנות משהו שקל. אבל לא היה בעיה. וכאן מכינים את זה, אני פונה באותו יום, אני אומר, אין לנו מקום. יש להם מסמך רשמי שאת עובדת בחיסיון. תאריך זה וזה, ושפה כזאת. זה בסך הכל אפילו לא מציינים מחפורת. לא. זה לא חשוב להם. זה שיש לך פה שורשים שאת לא כאילו מתכוונת בכלל לא, כן? אני חושבת שזו מין סיבה כזאת. בהצלחה.